קשר לזה פה ומה... אה, פה אנחנו נדבר על זה... אה, רוצים לראות משהו מטורף, קבלו רגע. לא, לא, מה? אני אשב... אה, לא סתם. לא, אתה סתם. לא, כי הוא עוקב. אין מקום לסתם. אני בא ללונדון, אני בא ללונדון, אין טיסה, אין מורות, אין כלום. אני בא ללונדון, שתיתי כל הטיסה, אני שיכור מת. אני מגיע ללונדון, אין מוניות, היה שביתה של כל הנהגי מוניות. אני לוקח מהשדה תעופה עד למועדון שהוא מופיע בו, כרכרה עם סוס. 50 דקות מינוס 2 מעלות, אני שיכור מת על כרכרה. פתאום ההוא יוצא ברמזור, אני מקים, את החיים שלי יוצא לי עגבניות מהאף. להיכנס לשם עולה 10,000 פאונד, אוקיי? מטורף, פעם בשעה נפתחת הבמה, יש הופעה מטורפת, ארפו. עכשיו אני מגיע לשם, את מי אני רואה? ג'וד לאו. רואה כל מיני אנשים, מחפש אותו, לא מוצא אותו. השומר אומר לי, The Midget is over there. אני פותח לשירותים, הוא מתנשק עם מי? עם לינזי לוהן. נכון או לא? תורידים איזה לינזי לוהן? כל הכבוד אחרי. ג'וד לאו חוטף אותו, כולם חוטפים לי אותו, הוא אומר לי, יש לי הופעה, אין לי זמן אליך. אתה לא מבין מה הוא רוצה. זה נכון או לא? אתה קבל. פעם בשעה, ladies and gentlemen, we have surprise for you. שים את הסרטון של אלעד. קבל אחי, בא, אני שורף לך את החיים, אחי. במה, איזה אחת שחורה 4 מטר, בשביל... לא, לא, לך אביך. הוא קטוע יד, רגע, רגע. הוא שמה... קבל חי, חי, אתה בוחר. תשמע, זה הולך לקרות פה אסון. לא, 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 הכל טוב, שיקר. רגע, אל תגנוב פוקוס, יש פה סרטון אש. תשמע, אין טלוויזיה. אני מנסה, אני אעביר את הנושא. איזה שכונה לך. אוקיי, יש פה בחורה על הבמה. יש לה פה מזוודה. מי בתוך המזוודה? וואי, לא מעלה לך. לא מאמין. תעביר 20 שניות קדימה, תעביר. לא תכננתי לבוא לפה, ושזה יהיה... אופס!